היי, ואיזה כיף שהצטרפתם אליי לעוד ולוג, אבל הפעם מרגש אחוש שקשוקה. אז קמתי מוקדם בבוקר בשביל לנסוע לירושלים, כבר הרבה זמן שאני מחפשת התנדבות, שאני ארגיש שאני ממצה את היכולות שלי. ולא מזמן ברוש, חברה שלי כפרה עליה, סיפרה לי שמשרד החוץ מחפשים מתנדבים, ופותחים בעצם תוכנית שנקראת החממה למשפיענים, ובה יהיו מספר מצומצם של יוצרי תוכן לקהל הישראלי, וגם בינלאומיים, ומשרד החוץ בעצם ייתן להם את הכלים על מנת להגביר את ההסברה הישראלית, שתהיה כמה שיותר טובה ורחבה, ושאנשים בעולם ידעו את האמת על ישראל, ולא את כל השקרים שמפיצים עלינו. אז הגשתי טופס מועמדות ותנחשו מה? עברתי, כן כן, ונבחרתי להיות חלק מהשגרירים. התרגשתי בטירוף להגיע למשרד החוץ שבירושלים, להכיר את המשפיענים שנבחרו איתי, את צוות משרד החוץ שפועל בצורה מדהימה, גם דוד סרנגה שהוא ראש חטיבת הדיפלומטיה הדיגיטלית במשרד החוץ, ועידן רול שהוא סגן שר החוץ וגם בעלו של הראל סקאט. ואני חייבת להגיד שזה כבוד גדול בשבילי לייצג את המדינה שלי ברשת, ואני מאחלת לכולנו שנמשיך להראות לעולם שאין על מדינת ישראל. אני מיכל מצוב, אני בת 28, אני יוצרת תוכן כבר 10 שנים, מאז גיל 18. התחלתי בתיכון, אחרי זה עשיתי גם בצבא, הייתי לוחמת, תוך כדי שילבתי את זה. אני עושה יוטיוב, אני יוטיוברית, אני טיקטוקרית, אינסטגרמרית. זהו, ואני מעלה תכנים, נגיד אני מעלה ולוגים, פשוט אני... שלום. אני פשוט מראה את החיים שלי. רוב הקהל שלי הוא ישראלי, אבל כן אני יודעת שיש לי יהודים בחול שהם מגיבים לי שהם כאילו צופים. I really think we have the best team in the world. I know a lot of people talk about Israeli Hasbara. זה לא הכל לתת תשובות לבל חדיל, יש לנו הרבה דברים גם טובים לדבר עליהם שהם לא לענות למה לא בסדר שומרים עלינו. אתם פה כי יש לכם חשיפה ויש לכם קהל, אבל אתם גם פה כי יש לכם קול ייחודי. כל אחד כאן יש את המשהו המיוחד שלכם. לעזור לכם לזקק את הייחודיות שבכם ולדעת איך לחבר את הסיפור האישי שלכם לסיפור של מדינת ישראל. ואחל לכם המון בהצלחה. תודה רבה. ולהודות. תודה. ואנחנו כאן לשירותכם לכל מה שתצטרכו. יש פה אנשי מקצוע מעולים שיוכלו לעזור לכם לפרוח ולהשיג את המטרות שלכם, מה שנקרא, ושלנו. תודה רבה. תודה. מיכל, את מגיעה, אני יכול להגיע אלייך? אולי? לא, אני נרוחה מדי. הראשון? טוב אליי. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. אז הצטלמנו, סיימנו את הפגישה הראשונה שלנו בתור החממה, היה כיף לדבר עם כולם, לנשנש כמו שראיתם. אני מרגישה שמאוד השכלתי, וגם זה נתן לי מוטיבציה מטורפת. ואחרי זה עלינו על ההסעה שלנו והלכנו למגדל דוד, שגם בירושלים. יאללה, עוצרים אותך בר, משטרה. לא, אל תלכי! באתי להסביר את עצמי. כן? אני גנבתי לך את העוגיות משהו. מה? אומייגאד. פושעת. אני תמיד ידעתי שזאת period. End of discussion. We love Israel. I'm Israel Chai. Hi, how are you? I'm so happy to be in Jerusalem. It's such a great place. I love Israel. I love the people. Thank you so much. Thank you. Israeli בכלל. איזה נוף, אימא. מהמם בירושלים. אז עשו לנו סיור במגדל דוד, אני חייבת להגיד שזה היה מאוד מעשיר, וככה שיעור היסטוריה, חזרתי לימים הטובים, סתם. אני לגמרי ממליצה לכם באמת ללכת ולבקר שם. היו דברים אגב שלא יכולתי להראות לוולוג, גם כי הם כאלה, אתם יודעים, כזה קצת לשמור שושו, וגם כי הם פשוט עדיין בבנייה והם באמת מטורפים. ואני חייבת להגיד שירושלים כל כך יפה, אני תמיד ידעתי את זה, אבל אני כל פעם כזה אומייגאד, כאילו מופתעת מחדש. ובוא נדבר על זה באופן כללי, שהארץ שלנו כזאת יפה. ואגב, לי ולאחד המשפיענים, זה שדיבר מקודם באנגלית ועשה כאילו שהוא תייר, אבל הוא בכלל ישראלי. מעניין, מישהו מכם האמין לו? חשבתם שהוא באמת כאילו לא ישראלי? מעניין אותי, תגידו לי. אז נפל לי ולא הסימון שלא קוראים דוד, ולי קוראים מיכל, ואנחנו בדיוק נמצאים בתוך מגדל דוד, שזה מאוד אירוני.
כאילו, הבנתם? תנ"ך, מיכל ודוד, דוד המלך. תגידו לי אם אתם מכירים את השיר הזה. למה צחקה מיכל? למה צחקה מיכל על דוד? עדיף שאני לא עשיר, כי זה צורם לכולנו באוזניים. טוב, די עם הקרינג'. אני חייבת להגיד שהיה לי באמת סופר כיף ומעשיר, ולמדתי המון דברים חדשים גם במפגש במשרד החוץ וגם שם בסיור עצמו במגדל דוד, ואני מחכה כבר לדבר הבא שהולך להיות. אז איך אומרים? stay tuned. 3, 4 ו... החממה למשפיינים! שיהיה לכם בהצלחה בעשייה שלכם. תודה רבה רבה לכם. תודה רבה. אז אם אתם לא רוצים להפסיד עוד ולוגים, אני ממליצה לכם להירשם לערוץ שלי ולהפעיל את הפעמון. ואני רוצה להודות לכל מי שמפרגן בלייק ומגיב, זה עוזר ככה לקדם את הוולוג. ואם הגעתם עד לכאן, תפציצו את התגובות בדגלי ישראל. אל אל ישראל. One week later. אנחנו כמה ימים אחרי, אני הגעתי לסרונה, אני עכשיו הולכת לפגוש חברה שלא פגשתי, נראה לי שנה, כאילו אני כן בקשר איתה, אבל פשוט לא יצא לנו להיפגש, כל אחת בחיים שלה ומלא עומס. אז סוף סוף מצאנו זמן שכל אחת יכולה, נשלים פערים ביחד. אני אתן לכם לנחש בתגובות, היא יוטיוברית של פעם והיא עדיין מעלה מדי פעם. אז בואו נראה אם תצליחו לנחש. תראו מי כאן. מעניין מי מכם צדק. קימוש, קים עדן גזית, היוטיוברית של פעם. וגם של היום, את עדיין מעלה. מדי פעם. היא מעלה המון סרטונים על העסק שלה. יש לה עסק מדהים שאת עדיין מטפלת. נכון. לא סגרת בסוף. לא, זה שעכשיו זה פשוט הפך לרק פפיונים וסקנצ'ים ו... זה הסקנצ'י שלך, ראית? וזה לא היה בכוונה. די. זה היה ממש בטעות, כאילו מה זה בטעות? אני שמה אותו המון, את הסקנצ'ים שלך. איזה כיף. כן, אז ממש במקרה זה עבודת יד שלה. פעם קודמת היית אצלי בדירה. נכון. לפני שנה בערך. ואני חייבת להגיד שהלבוש שלך מהמם. הזמנתי פיצה עם זיתים שחורים. ואת הזמנת... זה שלי עוגת שוקולד חמה. אוו, ימי. שוקולד כדי לקבל הרעלת שוקולד. וגלידוש בתיאבון. היא לקחה קולה ואני לקחתי כמובן קפה קר, כי אני סופר צפויה. נכון זה נראה פנסי ככה? ממש. כאילו, קבלו, מה זה? קוקטייל... כן, קוקטייל קפה. אז אנחנו עכשיו נעשה לנו דייט בנות. זה כאילו מרגיש לי שנפגשנו אתמול. נכון, כי אנחנו מדברות כל הזמן. זה מסוג החברות הזאת שאתה יכול לא לדבר, לא להיפגש... לא לדבר חצי שנה. כן, אבל כאילו זה ימשיך מאותה נקודה. בדיוק. כן. ממש, בדיוק. בדיוק. טוב, אז זה יהיה בצעפון. אז קים שלפה לי מהתיק שלה סקרנצ'יז שהיא תמיד שמה בתיק שלה, ותראו איזה יפה היא ממתגת את זה, זה העסק שלה, קייג' סטייל. אני אמרתי לה אם אפשר את הסקנצ'י הזה כי הוא ממש יפה, אז היא הביאה לי מתנה, אני אשים לעצמי. אני תמיד הולכת עם סקנצ'יז, מי ששם לב. מיכל מבינה עניין. כן. מבינה את העניין. אני אוהבת לשדרג את הגומיה השחורה עם איזה משהו, או סתם שהיד שלי תהיה כאילו מגונדרת. מגונדרת, זה או צמיד או מסדרג את הלוק. אני עכשיו עם פפיון. כן, תראי לנו. אני אראה לכם. מהמם, הוא נראה נורא פנסי כזה. הוא גם מהאתר. כן, היא גם מוכרת פפיונים כאלה בכל מיני צבעים. בכל מיני צבעים, כל מיני גדלים. כן. אז אני אשים לכם קישור של האתר שלה, היא לא ביקשה ממני. אני עכשיו אמרתי לה, אני רוצה להרים לעסק שלך, אז תרשי לי. אז יש קוד קופון, משהו? אני אתן לך קוד קופון. כן? מיכל 12, וניתן לכם 12% הנחה למי שבא דרך מיכל. אוו, מגניב! אז יאללה, מי שרוצה להשתמש, כל הפרטים בתיבת מידע. עברנו לארוחת צהריים, אנחנו אוכלות כאן צ'יפס עם רטבים וכמובן קולה. משהו ששכחתי לעדכן, שזה מאוד קריטי, קים נשואה. נכון. כן, כאילו באמת, לא בצחוק. באמת, באמת. כן, תראי לנו את הטבעת. תראו. מהממת. נשואה טריה. כבר שבועיים? שבועיים? אומייגאד, אימא למזל טוב. אבל מישהי ילדה בת 5. כן. היא ושייל, חבר בעלה. בעלי. באתי לומר חבר. הם ביחד כבר... 11 שנה היום. כן. כאילו אני חוגגת את היום נישואים, לא נישואים, יום זוגיות שלנו עם מיכל. כן. לא, תחגגו היום.
בערב. אבל הם נשואים כאילו כבר מלא זמן, מבחינתי הם זוג נשוי כבר וואו. בסדר, כמוך כמו ניקיטה. Hours later. אז אני עכשיו בדרך ליום הולדת של צופה שלי. הנה הצופה, סתם. גם אמא שלי צופה. לא, לא השתרקתי. לא נורא. תתמודדי. לא, אני הייתי צריכה להיכנס לחפוף. אמא, נראה טוב. אמא, את מושמוש, די. בשיטפון, תראי את העננים, אני רואה את העננים. אז בגלל שהצופה שלי גרה גם איפה שההורים שלי גרים, אז אמרתי אולי אני אקפוץ להגיד היי. כן, רק שכל בוקר כשאני עושה איזה כמה צעדים, אז פוגשות אותי עם העריצות שלך, אז הם לא יודעים איפה אני גרה. לא מעריצות. כן, צופות. אני לא אוהבת לקרוא לזה מעריצים. זה גם לא מעריצות. זה אפילו חברים. זה כאילו משפחה. אז הצופים והצופים. לא, הצופים, כאילו, זה לא תנועת נוער. זה לא תנועת נוער מיכל מצוב הצופים. צופי יוטיוב. בדיוק, כן. צופי ערוצי התקשורת של מיכל. קהילה אפשר לקרוא לזה. את יכולה להגיד, פגשתי בנות מהקהילה שלך. בכל מקרה, כן, כמה זמן לא נפגשנו? שבוע. נכון. כמו שעבר ראית איתי. נכון. פשוט לא צילמתי. שתדעו, אני לא מצלמת הכל. כאילו, יש מלא פעמים שאני נפגשת עם אנשים, עם חברים, משפחה, ואני לא מצלמת תמיד, אז תמיד שואלים אותי כזה, למה הרבה זמן לא הראית אותה, והרבה זמן לא הראית אותו? ואני אומרת, תקשיבו, אני לא מראה את כל החיים שלי, אני מראה כאילו אחוזים. הרבה אני שומרת לעצמי, אני דואגת גם שיהיו לי רגעים פרטיים שלי, ושלא תמיד המצלמה תהיה תלוקה, כי וואלה בא לי לחיות את החיים גם להשאיר דברים פרטיים, כאילו, לא הכל אני חושפת. אבל את העלית בטיק טוק, העלית שהיית בהזכרה חושפת, ובסוף היום... בטיק טוק לא העליתי, העליתי לאינסטגרם סטורי אחד. לא, אבל אני מראה קטעים שהם נורא קטנים, אני לא משתפת ממש, אלא אם כן אני רוצה, אני משתפת בבלוג, אבל לסטורי זה נורא כזה במינון כזה קטן, תלוי איך זה מרגיש לי, אם אני מרגישה בנוח, אם בא לי לדבר על זה, יש דברים שאני פשוט מעדיפה באמת לשמור בלב, כי או כי קשה לי לדבר עליהם, או כי פשוט אני לא במוד, כאילו במצב רוח. הלך רוח, רחל המשוררת קרא לזה. כן. יש לה אפילו... היי, בדיוק הפסק לצלם כשאני מסבירה על רחל המשוררת? לא, זה ממשיך לצלם. הלך רוח. אוקיי, אמא. אחד השירים היפים שלה. מרנין חושים. 3 hours later. אני הולכת עכשיו להפתיע צופה שלי. אין לה מושג שאני מגיעה. הפתעה! מה קורה? מזל טוב! מזל טוב! אמא, איזה מיכל נתן! תגידו, ידעתם? לא! לא, לא ידעת? בכלל, לא חשדת? די! אומייגאד! יואו, איזה כיף! איזה נסיכות! אז עשינו לרותם מסיבת הפתעה, ולא היה לך מושג, כאילו, מאף אחת, לא יודעת שמישהי תגיע. לא. גם החברות שלך, דרך אגב, שהן גם הפתיעו אותה, והיא הייתה בהלם. יאללה, בוא נתחיל את היום הולדת! היום יום הולדת, היום יום הולדת לרותם! וואי, זה מטורף! יש פה מלא ארטיקים, הכי מקורי שראיתי. היא תבקש משאלה. לא עובד. מה זה? סקי לשנה. זאת העוגה שלנו. מה בא לי? אולי שוקולד? ASMR של ארטיק גלידה. איך קוראים לזה? קרטי? מגנום, יאללה. רגע, גרמני. תודה רבה. לא קומים, לא קומים. בוא נראה את החדר שלך. וואו. עם עוד שם יוצאת קינדר, ואיך קוראים את זה? טינק טאק. אה, וואי, שווה. אני רואה שאת גם מקפלת מאוד יפה. לא, אני אימא. אה, זה אימא. וואי, איזה מגניב זה! זה תלוי כאילו על הק... וואי! איזה מתוק זה! זה ממש פינטרסט. צ'יז! יאס קווין! מזל טוב לרותם! I'm a big fine, need time, and I'll soon
with it.